הנה אני כאן, באתי לעולם לתת את הזמן. אהלן, כל מי שקיוויתי שיהיה פה כאן, כולם נעים מאוד, אני מוכן. באתי להבין את הייעוד שלי, מה המטרה של הביקור שלי. אני רוצה להיות הכל, האם זה אפשרי? מי ילך איתי, האם זה אמיתי? והכל עוד לפניי, כולם רצים מהר מדי, הם מנסים לסמוך עליי, זה לא כדאי, איי איי איי. אז בוא נראה מה אני יכול ומה אני רוצה, ללכת על בטוח או על הקצה, מה שירצו או מה שארצה, צד מרצה או צד מרוצה. כן, כל הזמן אומרים לי לך תדע, אני בוחר לברר מהלא נודע. יגידו 1, 2, 3, הנה זה בא, קודם גן יסודי ואז תיכון צבא. אתה תראה את העולם ואז תמצא תשובה, אולי גם אהבה תחליף עוד עבודה. ואם הכל כבר נקבע לי אז מה אקבע, תנו לי לגלות לבד, תעשו טובה. והכל עוד לפניי, כולם רצים מהר מדי, הם מנסים לסמוך עליי, זה לא כדאי, איי איי איי. לנסות לשנות כמה סדרי עולם, להשאיר חותם, להיות טובים כולם, ועוד גם וגם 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 וגם, להגשים חלום עבור מישהו זר, להספיק לרקוד על איזה גשר צר, לחצות אוקיינוסים, מרוץ מדבר, להיות אמיתי, להיות מאושר. אז אני שר, והכל עוד לפניי, כולם רצים מהר מדי, הם נסים לסמוך עליי, זה לא כדאי, איי איי איי. הנה אני כאן, באתי לעולם לתת את הזמן. אהלן, כל מי שקיוויתי שיהיה פה כאן, כולם נעים מאוד, אני מוכן.